או תש רק עניין התשה, אתה תתיש את הצפה לפי התיבה הבאה. איזה צפה? צפה סמך לפי האות הבאה, בעיקר על ידי לימוד התורה וקיומה. ואז התיבה הבאה נמלח יוד, עניין קבלת עול מלכות שמיים, והוא זה שיזכה לעשות תשרק על הצפה סמך ולהמליך את היוד בחזרה עליו. אפשר להגיד הוא יזכה לתיבות הבאות תחזו תחזו תראו בארמית, וגב א', אולי הכוונה לראות את ההנהגה בנגלה. וגם לפי כל זה, כמו שאנו רואים שכאילו האותיות דוחפות כלפי מטה, ואחרי זה בעזרת אותם אותיות עולים, וכך גם כמו שהאדם הראשון לא יכול להאשים את חווה בחטאו, כך גם אנחנו לא יכולים להאשים את מה שקיבלנו מן השמיים, אלא בעזרת השם לתקן.